החלטת מועצת הביטחון על הפסקת אש תוך 12 שעות תפסה את הצנחנים מתארגנים אחרי קרב לילה בכפר קטן על הדרך לאסמאעיליה. כל השבוע שקדם לאותו בוקר יום שלישי נלחמו הצנחנים מילואים וסדירים להרחבת ראש הגשר צפונה לעבר אסמאעיליה. השריון הרחיב והעמיק מערבה לתוך המדבר, היכן שיכול היה למצות את כושר התנועה והאש שלו. על הצנחנים הטיל מפקד העוצבה לכבוש ולטהר את הרצועה החקלאית משני עברי תעלת המים המתוקים. השטח המושקה על ידי תעלה זו רצוף פרדסים, שדות טירס וכפרים אפריקניים טיפוסיים. הקומנדו המצרי החזיק בו בכוח של הגדודים שהחלטתם הייתה נחושה למנוע את מעבר כוחותינו צפונה. אלא שהכרח היה להרחיב את ראש הגשר. קרבתם של גדודי הקומנדו המצרי לגשרים שלנו על התעלה הייתה בסכנה לזרימה הסדירה של אספקה ותגבורת לכוחותינו שמעבר לתעלה. השגת שטח נוסף פירושה היה גם חיזוק לקלף המדיני שבידינו. הצנחנים נצטוו איפה לנוע ולסגור את אותם 8 קילומטרים שנותרו עד מבואות אסמאעיליה העיר. ציר התנועה היה משני עברי תעלת המים המתוקים והדרך הנמשכת לאורכה ובמקביל לה. היינו נתונים כל העת לתצפית מצרית, ומסתבר שכאשר יצאנו אנחנו להתקדם צפונה, נערכו הם לקרב השהיה. המצרים פוצצו את הגשר על תעלת המים המתוקים, וכל המים שהיו בתעלת המים המתוקים באזור הזה הציפו את השטח שבינינו לבין אגם תמסח. בכך הם דנו למוות את האזור החקלאי שממערב למסילת הברזל. הם קיוו בכך לעצור את התקדמות כוחותינו, אבל מסתבר שאפשר באמצעות פעולה רגלית לעבור מכשול זה. עכשיו אנחנו מנסים באמצעות חבל לצלם את לחצות את המעבר על התעלה שפוצצה. דרך אגב, הנעליים התייבשו עוד אחת, שתיים. החיילים מסביבנו חופרים שוחות, ותחת הפגזה אתה חופר שוחה מהר מאוד. טנק הדחפור עובד ברגע זה ומצמצם את רוחב הפרצה. בשנייה זאת אני מודד בעזרת חבל כמה נותר, על מנת לקרוא קדימה את טנק הגישור לסתום את הפרצה. ברגע שהפרצה תהיה מגושרת, יוכלו כוחותינו לעבור צפונה לכיוון אסמאעיליה. אנחנו נתקלנו כאן בפרצה שפרצו המצרים בתעלת המים המתוקים. על ידי כך הם גם הציפו את השטחים בין תעלת המים המתוקים לבין תעלת סואץ, וגם חסמו את המעבר שהיה על הסוללה ממזרח לתעלת המים המתוקים. הבוקר יצאנו לכאן לסיור הנדסי, הגדרנו את המצב. הפרצה המקורית הייתה בערך כ-25 מטר, כאשר טנקי הגישור שלנו הם באורך יותר קטן. איך זה יעשה טכנית? איפה יעמוד טנק הגישור? אתה רואה אותו. לאחר שנקבע שהפרצה כבר צומצמה מספיק, הוא ייגש קדימה, יעמוד ליד הפרצה, יניף קדימה את הגשר, יניח אותו בין שתי אגדות ויסתלק. על הגשר הזה יוכלו לעבור הכוחות. טנק הגישור הרים עכשיו את הגשר והוא מתחיל להניח אותו.
המספריים הענקיות של הגשר נפתחות. מסכן. לשם ניסיון, עובר ראשון טנק הגישור עצמו. מולנו יושבים כדי קומנדו מצרים, אבל לעת אתה שקט. הדרך כולה רצופה דקלים, משמאל תעלת המים המתוקים שממאה התרוקנו והם זורמים בשצף קצף רק על התחתית אבל, ומימין שדות מעובדים, כרוב, דקלים, כזוארינות, הזדרכת ושאר עצים, אזור יפה, באוויר, ריח של גביעות, אין ספק, פה מתחוללת מלחמה. קבוצת הבתים הייתה כנראה מחלקת חיילים מצריים, נתנו מכת אש והחלו לברוח. כוח תהר אותם, ואנחנו ממשיכים כעת קדימה ברגל. לא, זה שלוש מיחידה אחרת. הצנחנים הולכים בין הטירס הסבוך. מחלקה שאנחנו נמצאים איתה עכשיו עולה לתפוס את המסגד השולט עכשיו על כל המסילה ועשוי לסכן את כל הכוח. אחורה ולכביש! בדילוגים אחד אחד! פמבינו! דלג אחורה! מה, זה הקיים בבוערת לי? בואו. נו. המאג פותח הרימון התפוצץ בתוך הבניין והכוח נכנס לטהר אותו. אני נמצא עכשיו על גגו של המסגד. טיהור הכפר הקטן הזה נגמר. עלינו עכשיו על טנק וההתקדמות צפונה נמשכת. יש לנו מושב תצפית נוח מאוד, נראה שהמצרים התקפלו מכאן אחרי הקרבות הפתיחה האלו, ואנחנו רואים כבר למעשה את מצבת החייל האלמוני ממזרח ומאחור. הטנק הקדמי ושני הזחלמים שאיתו נתקלו והם מנהלים קרב נגד מחלקה מצרית נוספת. נראה שאנשינו מנתקים מגע עם המצרים. קרב הוא קשה, המצרים יורים עכשיו טילים, מה ששמענו עכשיו אף זה היה טיל. והוא גם מתפוצץ מאחורינו. עוד טיל. הפצועים הראשונים מתחילים להגיע אחורה.
המרגמות יורות קרוב, המרגמות המצריות יורות קרוב. הכוח שהוביל אותנו נתקל, ירד, הסתער עליהם, היה לו נפגע אחד, ועכשיו אנחנו הבאנו את הכוח מאחורנית שהסתער עליהם, ויסרוק צפונה. הטנק משנה עמדה בלי הרף, הוא איננו רוצה לחתוך טיל. עכשיו הטנק ירה, הטנק שלנו ירה. הקרב הוא קשה. מפקד הפלוגה שאיתה אנחנו נמצאים הזמין עכשיו ארטילריה, והארטילריה שלנו מתחילה, פגז ראשון כבר ירד על היד. האם אתה מתווך את הארטילריה עבור? האם אתה מתווך את הארטילריה עבור? אנשים שיושבים בשדה מחכים עד שהארטילריה תגמור את הריכוך ואז יסתערו קדימה. אין שוב התקלות. המצרים מנהלים קרב השייה באמצעות חוליות קומנדו שהם משאירים לאורך הדרך וגורמים לנו נפגעים. אלו ההתפוצצויות הדקות, אלו הם הכדורים המצריים. ההתפוצצויות היותר רבות, אלו הם הכדורים הישראלים. קל להבחין. איזה קרקוב, קס! נפתח לו, תופן את זוהי כבר הארטילריה שלנו שיורדת עליהם. המצב משתפר איפה. טנק ירה, בדרך נס הוא לא נפגע מאיזה שלושה טילים שנורו עליו. ירה, ו... לעת עתה מחכים להמשך ההנחתה הארטילרית, ותרד עליהם. המצרים נמצאים על דיונה במרחק כ-150-200 מטר לפנינו. הם יורים, אבל כעת האש שלהם נחלשה. זהו ממש קרב התקלות קלאסי, ממש כמו שלומדים אותו בספרים וכמו שמתאמנים לו. ופה אפשר לראות שהצנחנים יכולים להביא לידי ביטוי את יכולתם במלחמת חיל רגלים. בשטח הזה הסבוך, מלא העצים עם הדיונות והגבעות, זהו שטח שכאילו נועד לפעולת צנחנים. באמת הם. שש אחרי המלחמה. הקומנדו המצרי נלחם היטב. הם נלחמים, מדלגים לאחור, שוב פעם נלחמים. נכון שהם זורקים את כובעי הפלדה ואת כלי הנשק שלהם, אבל עד שהם עושים את זה הם נלחמים היטב. ועדות לכך האש שאתם שומעים עכשיו שהיא בעיקר האש שלהם. יושבים בשדה פתוח חרוש, המצרים ממשיכים בקרב השייה, הכוח שלנו ממשיך להתקדם, אנחנו 3.5 קילומטר מאיסמעיליה, ונראה שזה פחות או יותר יהיה הקו הסופי שיתייצב בזמן הפסקת האש. השעות האחרונות גם הן דורשות את שלהם. איך אומרים? היום יש לי 6 ילדים, אני קרוב ל-30, 2 מלחמות, קשה מאוד. למה אתה מקווה בדיוק? אני מקווה שנתגבר ויהיה הפסקת אש, ונגיע לשלום וזהו. עוד כמה זמן יש להפסקת אש? יש משהו יותר מהר, אני מסתכל על השעון כל פעם, מה שהיה אצל צדוק או משהו, אני מקווה שעוד שעה נגמור עם זה, וזהו.
וזהו, ונשב בשקט, על הבאי. איך אומרים, אני כבר... התחלתי להיות דתי, רון, פה. למה התחלת להיות דתי? התחלתי להיות דתי שכל כך הרבה ניצלנו, כמו שאומרים, בנס, מהפגזות ומערבים, ו... שזה ממש, אני כבר התחלתי להאמין במלוא הרצינות באלוהים. ברצינות אני מדבר, רון. פה אתה ממש, אתה מרגיש כל רגע שהגדוד כולו יכול ללכת מהפגזות. ומכל מיני מערבים. ומלחמה, לפי דעתי, הרבה יותר קשה. האדמה רועדת. אנשים טומנים את ראשיהם בחול, אבל גם לזה מתרגלים, גם להפגזה הזאת מתרגלים. שעה 6:52, הפסקת האש עמדה להיכנס לתוקפה, והפגזה עלינו מצד המצרים נמשכת בכל תוקף. היו לנו בדקות האחרונות הרבה פצועים, פצועים קשה, ואם זוהי דמותה של הפסקת האש... הזחל של מי? איך אתה יודע? מה?